אנחנו נמצאים שבת פרשת צו ושבת הגדול. בואו נראה דבר אחד מעניין בפרשה. כתוב, וזו תורת זבח השלמים. אם על תודה יקריבנו, זה על זבח השלמים. הוא מקריב קורבן תודה, ואז יש לו מצווה להביא 40 חלות, 40 לחמים. אדם שמביא קורבן תודה, אז יחד עם הקורבן תודה, הוא מביא 40 לחמים. כדי לפרסם את הנס, לספר לו מה קרה, והוא צריך לסיים את הלחמים האלו. לאכול אותם, אז הוא מספר לאנשים, הבנים, ככה וככה קרה לי, ככה וככה קרה לי. אין לו. אין לו שלא יביא קורבן. עכשיו, תראו. קורבן תודה, התורה הפרידה אותו מפרשת הקורבנות שבפרשת בראשית. בפרשת בראשית, שם כתוב חטאת, שם כתוב פרשת ויקרא. מה אמרתי? כן, התורה הפרידה אותו. ודבר נוסף, בפרשה של קורבן תודה, התורה אמרה לרצונכם תזבחנו, וכי תזבחנו זבח שלמים באשר, לרצונכם תזבחנו, לרצונכם נאמר על קורבן תודה. מה העניין? תראו, קורבן תודה באמת, הגמרא אומרת ארבעה חייבים להודות, יש ארבעה שצריכים להודות לאשר, וכל החיים ידעו חסלע. עד שהוא היה חבוש בבית האסורים, או ייסורים, היה חולה, או יורדי הים, או הולכי מדברות. אלה ארבעה שצריכים להודות, אלה צריכים להגיד קורבן תודה, וברכים עליהם הגומל. אבל באמת, אנחנו אומרים, מזמור לתודה הריעו להשם כל הארץ. מזמור לתודה הריעו להשם כל הארץ. יש מצווה להודות גם לפני שקורה לאדם צרה. עוד לפני שקורה צרה, תודה לקדוש ברוך הוא. היה בירושלים אדמו"ר, רבי דוד מיללו, היה אדמו"ר גדול. הוא היה פעם יושב בשולחן, בטיש, והיה ככה בהתלהבות. פתאום הוא אומר, דוד המלך אמר בתהילים, צרה ויגון נמצא ובשם השם יקרא, אנא השם מלאתה נפשי. אז הוא אומר, דוד המלך הסתכל על אנשים שהם אומרים, צרה ויגון נמצא, או שם השם יקרא. מתי הוא נזכר בהשם? כשיש לו צרה ויגון. אז הוא אומר, אנשים כאלה שצרה ויגון נמצא, או שם השם יקרא, אנא השם מלאתה נפשי. תרחק אותי מהם, אני לא רואה. אני רוצה להודות להשם תמיד, לא רק כשיש לי צרה ויגון, גם כשיש לי כוס השעות נסע, אני מודה להשם, השם עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. זה החוכמה. הוא היה מתפרנס ממלח, הוא היה מוכר מלח בירושלים. פעם, לא היו מוכרים מלח ככה, לא הולך לחנות מוכר קילו. המבוגרים זוכרים את זה בטח. היו מוכרים תבלינים במשכן. מוכרים מלח או סוכר במשכן, כמה אתה רוצה. כמו שהיו מוכרים בחלב, היו מוכרים, הכל ככה, בנפרד. הוא היה מסתכל במסחר של מלח. הייתה לו חנות של מלח, לאדמו"ר הזה, בירושלים, והוא היה אז, יום אחד, החליט שהוא סוגר בסטה. שאלו אותו, כבוד הרב, מה קרה שאתה סוגר את הבסטה? למה אתה סוגר את הזה? אז הוא אמר להם, תראו, בירושלים, בשכונתי, אז יש עוד אחד שיש לו חנות מלח. הוא גם כן סוחר במלח. אז הוא אמר, כשאני רואה שיש מישהו שנכנס לחנות שלו, והעדיף להיכנס לחנות שלו, אני שמח. עכשיו שייכנס, מה אכפת לי? טוב, שיש לו קליינטים. הוא הפוך. אבל כשיש מישהו שבא להיכנס אצלי לחנות, ומעדיף את החנות שלי עליו, הוא עצוב. אני לא רוצה שמישהו יהיה עצוב בגללי. אז אני סוגר את החנות, והשם ידאג, מה אתם דואגים? השם ידאג. וכי תזבחו זבח שלמים להשם ורצונכם תזבחנו. כאן התורה אומרת, תדע לך, קורבן תודה? תזבח קורבן תודה עוד לפני שקורה צרה. מזמור לתודה ראו להשם כל הארץ. לכן התורה הפרידה את קורבן תודה משאר הקורבנות. בשאר הקורבנות, בפרשת ויקרא, כתוב נפש כי תחטא, נפש כי תבעול מעל בהשם, אשר נשיא יחטא ואשמה, כהן משיח, אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם. מה התורה תגיד? ואדם שיקרה לו נס, יקרה לו איזה צרה, גם כן יביא קורבן תודה. לא, התורה רוצה ללמד אותך שאתה תביא קורבן תודה לרצונכם, עוד לפני שקרה לך צרה, זה הגדלות, זה הגדולה.
וכי תזבחו זבח של עמים לרצונכם. לכן כתוב זבח תודה אחד בדמני. תכבד את הקדוש ברוך הוא. ומי שמודה לקדוש ברוך הוא, ושם דרך הראינו ביש האלוהים. הקדוש ברוך הוא עוד יראה לו ישועות. אבל זה להודות להשם עוד לפני שקורה הצרה. וזה דבר בעיתו, זה יוצא סמוך לפסח. אדם שבוטח, כל מה שאנחנו מספרים ביציאת מצרים, זה רק בשביל לחזק את הביטחון. ככה רבנו יונה אומר במסכת ברכות. התכלית של סיפור יציאת מצרים זה בא בשביל שאנחנו נפתח בקדוש ברוך הוא יותר. אם לא, אנחנו מתפללים. אם האדם לא מאמין, אז בשביל מה אתה מתפלל? אתה מאמין רפאנו, אתה בוטח בו. אז הקדוש ברוך הוא ירפא אותך. אתה בוטח, אתה מאמין בזה. איך אומרים? שכבן אדם מתפלל, אז הוא צריך להאמין שלושה דברים. בלי זה אין לו מה להתפלל. דבר ראשון, כלל ברזל. אתה צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת. אם אתה לא מאמין בזה, שהקדוש ברוך הוא יכול, אז בשביל מה אתה מתפלל? אם אתה לא מאמין שרפאל הוא הרופא, שברכן הוא הכל, אז אין מה להתפלל. זה דבר ראשון. דבר שני, תאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת. הוא יכול והוא רוצה. אם אתה לא מאמין שהוא רוצה, אז הוא לא רוצה, אז מה זה עלו? ודבר שלישי, שתאמין שגם אתה, גם אני הקטן, שאני לא בנם של קדושים ולא... גם אני הקטן יכול לפעול בתפילה שלי, אדם פשוט. אני יכול לפעול בתפילה של אדם פשוט, יכול להשיג את מה שאני רוצה. עם תפילה כנה, אמיתית, מעומק הלב אתה יכול להשיג. זה השלושה דברים שאדם צריך להאמין. אז רבנו יונה אומר, התכלית שלנו זה הביטחון שאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא. וזהו הסיפור של יציאת מצרים, שנפתח בקדוש ברוך הוא, שנאמין בו. בשביל זה אנחנו מצווים לספר, להעביר את זה הלאה. היה בישיבת פונוביץ', היה את רבי חזקאל לוינשטיין, הוא היה משגיח שם. יום אחד נכנס אחד התלמידים לחדר של המשגיח, והוא רואה את הרב זורח כמו ירח באמצע החודש. שמח! אז הוא אומר לרב, הוא היה ידוע שהוא היה רציני, ויראת השם הייתה על הפנים שלו. אז שואל אותו התלמיד, הרב, למה אתה ככה שמח היום? מה קרה? פורים שני היום? אז הוא אמר לו, תראה, אם שאלת אני אסביר לך. אמר לו, תראה, כשאני הייתי בישיבת מיר, בליטה, בחוץ לארץ, אז המצב של הישיבה, המצב הכלכלי, היה קשה מאוד. כל חודש, אתה בכלל לא יודע איך תגמור את החודש. לקבל משכורת כל חודש? מה נבחר שמד? מי דיבר על זה בכלל? עד מה התקבל פעם בכמה חודשים משכורת? אז הביטחון שלי באשם היה שלם. כי אני ידעתי, אני לא סומך על הישיבה. אין משכורת מהישיבה. אז ממי אני אקבל? כמו מן. אני מקבל מהשם. הביטחון שלי היה שלם. הוא אומר, אבל הגעתי לפה, ישיבת פונוביץ', הישיבה התבססה, מדי חודש בחודשו אתה מקבל את המשכורת. הוא אומר, הביטחון שלי ירד קצת, הייתי צריך להילחם עם עצמי. זה, אתה כבר בוטח, המנהל של הישיבה ידאג, המנהל של הישיבה יסדר. הוא אומר, אבל עכשיו, בחודשים האחרונים, הישיבה נקלעה למצב קשה, ואני כבר לא מקבל משכורת. חזרתי עוד הפעם להאמין רק בקדוש ברוך הוא. על זה אני שמח, שהביטחון שלי בקדוש ברוך הוא. זה אנחנו צריכים להאמין ולספר, הביטחון שלנו בקדוש ברוך הוא. אדם יחדיר את האמונה הזאת ויתפלל, ובעזרת השם נזכה, קימץ אתנו מארץ מצרים, יראה אותנו הקדוש ברוך הוא נפלאות, השנה בעזרת השם נזכה לאכול קורבן פסח בבית המקדש, יזרק מדמו על קיר המזבח לרצון, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, המכלל, המדבר, המצוות שנאמר, ונאמר, המצוות שנאמר, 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 המ